כי הנה חושך יחצה ארץ. חושך יחצה ארץ. כל הארצות גויים חושך, חושך גיהנם, חיים של חושך. וערפל לאומים. ועלייך יזרח אדוני, כבודו עלייך יראה. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו רבותיי נחיה חיים של תורה, חיים של מצוות ויראת שמיים טהורה, חינוך ילדים לטהרה וקדושה, להצעיד את הרך הקטן הזה, את השתיל הרך הזה, להצעיד אותו לעבודת השם, לחיים מתוקנים, לחיי אמת, לא לחיי שקר, לא להצעיד אותו בר מינן לעולם של רוע, לעולם של ערס, לעולם של שנאה, לעולם של איבה, לעולם שכל רגע שמישהו חי שם זה ממש בגדר נס. נס. אנשי דמים ומרמה לא יחצו מהם. תדעו לכם, אחים יקרים, זה פחד אימים מה שנעשה היום. אל תחשבו שהם לא בסדר הילדים האלה. הם ילדים טובים והם יכולים להרוג. הוא ילד טוב, הוא יכול להרוג. הוא יכול לראות לך אחלה ילד ואתה לא מאמין שזה הרג. אתה אומר, בוא נה, זה לא יכול להרוג ג'וק. אתה צודק. כשהוא בסדר, הוא בסדר. כשהוא קיבל את הג'ננה ויצא לו הקוף, אחרי שהם קוראים לזה, יצא לו השד מהבקבוק, אתה לא מכיר אותו. עכשיו עולה לו כל הסמים שהוא בלע, עכשיו המוח שלו מתהפך, כל הסמים שהוא בלע, וכל האלכוהול שהוא בלע בשנים הקדמוניות, כל המוח שלו מתערפל, עולים לו סרטים שהוא ראה, והוא הולך ופועל כמו הסרט, כמו רובוט, הוא לא שולט על עצמו. אל תשאל אותו שאלות, למה? מי שהשם זה אתה, אבא. מי שהשמה זה את, אמא. אבל אשמים אנחנו שלא נתנו לילד הזה את הכלים להתמודד עם עולם כזה אכזרי ורע. רוע. רבותיי, רעים זה אנחנו, דעו לכם. ילד רע זה ההורים שלו לא היו בסדר. לא, יש מקרים יוצא דופן. שההורים עשו את כל מה שהם, כן, זה ודאי. אני מדבר אבל בגדול. בגדול קודם כל אני צריך לדעת שאני לפחות את שלי עשיתי, אני עשיתי ידי חובה. אחר כך מה שקרה, אבל דעו לכם, החיים יקרים. זה דברים שאנחנו צריכים לדעת. קודם כל, אלו אני, ולתולדות נוח, נוח, אני בעצמי. מי התולדות הראשון של נוח זה נוח בעצמו. שהבן שלך יראה אותך איך אתה הולך. שהבן שלך יראה אותך איך אתה מקפיד על תפילה, איך אתה מקפיד על קשות, איך אתה מקפיד על שבת, איך אתה לא מקפיד על שיעורי תורה. הבן שלך כבר יעשה משכני אחריך נרוצה.